חברים, מי שיכול לעזור לנו פה, אני חבר של מנהל הערוץ, מי שיכול לעזור לי בקצת דברים, איך קוראים לזה, לברירות, היה לי מלא דברים, אני אראה לכם באינדקס. סליחה, על הבאגים, כאן אין כלום. תסתכלו מה היה לי באינדקס. הכי טוב שהיה לי עד כה, כל זה גנבו לי מסכמים. זה ממש דרדיר רצח. כן, הנה, אני רגע כאן בלוק. כאן היה לי קינגי, אמרתי לכם. גם פה היה לי קינגי, היה לי 2. אמרו לי 2 על ספגטי הלווין, הסכמתי, לקח 2, דפק אותי. דיימונד, דולדול. ניאון, נראה לי פוט. כן, פוט עוד ספוט. גלקסי, סליחה שזה כל כך הרבה זמן מצטער. קצ'ורו הבאתי לחברים שלי שהם מתחילים. אורקלאו, זומבה, בי. אייס פייר, צ'יקלטרה. נכנסתי אלו צ'יקלטרה, קרנבל הכי טוב שלי פה. אקווה, פוט. הלווין, צ'יקלטרה. כן. דארקנס. סליחה. צ'יצ'ורו בסטורו, תודה רבה לכם. רגע, אני אראה לכם את השם שלי. הנה, זה האפיק שלי, אוי מה זה 1. מי שיכול בבקשה תמסרו בקשת חברות. עכשיו מאשר את כולם. בוא בבקשה. תודה על העזרה, ביי חברים.